אז זה כמובן שאלה, במובן מסוים אולי אפשר להגיד שאלת השאלות, כאילו זה ודאי ערך שנמצא בליבה של החיים הדתיים שלנו, הרצון לחוש את הקשר הזה, לחוות אותו בכל מיני אופנים, ובאופן לא מפתיע, זה נושא שהעסיק בכל מיני צורות, רבים מהדמויות, מההוגים, מהדמויות הרוחניות שאמורות להוות מקור השראה עבורנו, כשאנחנו מנסים לברר את השאלה הזאת. היו דמויות שונות שהדגישו צדדים שונים, פנים שונים של הניסיון הזה. למשל, הרמב״ם הדגיש מאוד את היכולת להתקרב לקדוש ברוך הוא דרך ההתבוננות בטבע, בחוכמה האינסופית שתמונה בטבע, ביופי, בניסיון להבין את הסדר, את השיטתיות. אבל הדגש הזה על הטבע ועל חוכמת הטבע, המדע בעצם, כנתיב, כדרך לקדוש ברוך הוא. לפי נפש החיים ובעל התניה, אז דווקא העיון והעמקה בתורה, זה דרך עיקרית של התקשרות לקדוש ברוך הוא, כי הרצון האלוהי, החוכמה האלוהית תמונה בתוך התורה, וככל שאדם לומד בה ומעמיק בה, אז הוא מתקרב גם לנותן התורה ולבעל הרצון שעומד מאחורי כל פרט ופרט בתורה. לפי רבי נחמן למשל, הדרך היא יותר פשוט ניסיון באמת לנסות לדבר איתו, להתבודד. זה ניסיון שאולי לחלק מכם נשמע מוזר, לא רלוונטי, אבל אני, גם מניסיון אישי וגם מניסיון של הרבה אנשים, צריך לנסות להיפתח לזה. כאילו באמת לניסיון לפגוש את הקדוש ברוך הוא, לדבר איתו, לא מתוך כל הכלים הרגילים של הניסוחים של התפילה או המערכת הקיימת, אלא פשוט באמת להביא את העצמיות הפנימית שלך, את ההתמודדויות שלך לדיבור ישיר ובלתי אמצעי עם הקדוש ברוך הוא. הרב קוק האמין שיש קשר ישיר בין הניסיון של האדם לפגוש את עצמו לניסיון של האדם להתקרב לקדוש ברוך הוא. כלומר, הדרך לקדוש ברוך הוא עוברת דרך ברור מאוד מעמיק ונוקב של העצמיות האישית שלך. מי אתה, מה פועל בתוכך, מה עם הרגשות העמוקים ביותר שלך, וככל שאתה מתקדם יותר בבירור של העצמיות שלך, אתה ממילא קשור גם יותר לקדוש ברוך הוא. אני לא חושב שהדרכים השונות האלה הן סותרות האחת את השנייה. אני חושב שגם כל אחד מהאנשים שהזכרתי, שאולי הדגיש צד מסוים, בדרך כלל קיבל וגם האמין בדרכים האחרות, זה עניין של דגשים. ואני חושב שזה גם מסע אישי של כל אחד בתוך הדרכים האלה, ואולי גם דרכים נוספות שאפשר לדבר עליהם. בסופו של דבר אני חושב שזה דרכים משלימות, כאילו האדם צריך לשאוף שהקשר עם הקדוש ברוך הוא זה דבר שמלווה את כלל ניסיון החיים שלו. אז בקשר עם בני אדם, בקשר עם עצמו, בקשר עם הטבע ועם התורה ובאופנים השונים שציינתי. בסופו של דבר, אני חושב שכמו שההוגים השונים האלה הדגישו היבטים שונים והתמקדו בהם, אז גם כל אחד, לפי שורש נשמתו ולפי האישיות שלו, ממילא ימצא יותר דרך אחת, כי יותר מתאימה, יותר ראויה, יותר רלוונטית עבורו, אבל זה מסע, זה מסע חיים, זה לא דבר שאתה מגיע למסקנה ברורה בשלב מוקדם, אבל ההתנסות הזאת היא דבר נכון, חשוב.